מצד שני, ושומעים את הניגון שאמר שמנגן הצבא הצרפתי. זה מזכיר לנו את יעקב ועשיו לנהר, פרשת שבוע, מעבר יבוק. אז מתוך כך אפשר להתחיל. יש הרבה היבטים של המאבק הזה של עשיו ויעקב שאנחנו דנים בהם. הבדלים רוחניים, אידיאולוגיים, מטאפיזיים, מאבק הירושה וכו' וכו'. אני רוצה להצביע דווקא דבר אחר. שהוא מאוד בולט, אבל מצד שני מאוד מוצנע, מאוד לא מדובר. והוא, שהתורה מאוד מאוד מבליטה בתחילת הפרשה, את המקום המרכזי שיש לרכוש, לסיפור הרכוש. היא מתארת בעריכות רבה את הרכוש של יעקב אבינו, ואת המון הרכוש שיש לעשיו, וכמה מתנות נותן יעקב לעשיו, וכמה גמלים, וכמה חמורים, וכמה וכו' וכו'. המנחה הגדולה הזאת, מי כל המחנה הזה אשר פגשתי, וכו' וכו'. לא זו בלבד, אלא שהתורה מקדישה שיחה שלמה, כמה פסוקים, לוויכוח בין יעקב לעשיו, האם עשיו ייקח או לא ייקח את המנחה שיעקב הביא. ומה שורש הוויכוח? לכאורה, למי יש יותר? עשיו אומר, יש לי רב, היום עשיו יש לי רב. ויעקב אומר, כך נא את ברכתי אשר עובד לך, כי חנני אלוהים וכי יש לי כל, ויפצר בו ויקח. הוא אומר שיש לו הרבה, הוא אומר שיש לו עוד יותר, כן? זאת אומרת, כאילו, משמע, שעשיו אומר, יש לי הרבה, יעקב אומר, לא רק שיש לי הרבה, יש לי הכל, כן? ויפצר בו ויקח. כל כך הרבה מקום לשאלה הזאת, כמה רכוש יש למי שיותר רכוש וכו'. ואם אתם חושבים שזה רק שם המשמעותי וכו', הרי מתברר באמת שבסופו של דבר הפרידה בין יעקב לעשיו היא לא תוצאה של הפולמוס האידיאולוגי ביניהם, של הוויכוח הדתי, של רוחניות וגשמיות, של מאבק הירושה, אלא של גודל הרכוש שהיה לעשיו. איך כתוב בסוף הפרשה? וילך אל ארץ, אל עשיו, מפני יעקב אחיו, כי היה רכושם רב משבט יחדה, ולא יכלה ארץ מגורם לשאת אותה מפני מקנה. גודל הרכוש, זאת הסיבה, שכל כך הרבה רכוש יש לעשיו, ולכן הוא לא יכול להישאר. אפילו אצל אברהם ולוט, כתוב, ויריב בין רואה מקנה אברהם ובין רואה מקנה לוט. יש שם איזו מריבה מוסרית, מעשית. זה עשיו אפילו אין מריבה, יש המון המון רכוש, והוא לא יכול להסתדר. אז מתוך כך, המחשבה על המשמעות של הוויכוח על הרכוש, ובכלל שאלת הרכוש, איך מתייחסים לרכוש, כפי שהתורה מציגה אותה. כלומר, שאלה שאלה פשוטה. עשיו אומר, יש לי רב, אחי יעיל לך אשר לך. כן, כמו שהם שני גולנצ'יקים, אחי. לא צריך את הטובות שלך, יהיה לך אשר לך, ככה הוא אומר, לא בטח לא צריך. ויעקב אומר, חנני אלוהים וכי יש לי כל. ובסוף יעקב מנצח, ויפצר בו ויקח. למה חשוב לתורה לספר את הסיפור הזה? שכל אחד יבטא את עמדתו לגבי הרכוש. מה ההבדל בין ההיגד של עשיו, יש לי רב, לבין ההיגד של יעקב, יש לי כל? ואיך זה משפיע על זה שעשיו בסוף כן משתכנע ולוקח? מה התורה אומרת בזה? ובסופו של דבר, שדווקא עשיו הוא זה שמחליט ללכת אל ארץ לפני יעקב אחיו, כי היה רכושו רב. גם יעקב יכול היה ללכת
לארץ אחרת, אבל הוא לא עשה את זה. ונראה שהתורה אומרת כאן דברים מאוד, מאוד משמעותיים, אני אומר את זה על דרך דברים שכתוב בשפת אמת, כמות אחרים, על, על המובן של השפע בעולם. חז"ל מלמדים אותנו שכל אחד מהאבות קיבל ברכת קול. כן, אצל אברהם נאמר השם ברכת אברהם בקול. ואצל יצחק נאמר, ואוכל מכל. ואצל יעקב, מה שהזכרנו עכשיו, חנן אלוהים וכי יש לי קול. כל אחד מזכיר את זה ברכת המזון, בקול מכל קול, כן יברך אותנו. לפני כן אנחנו רואים כמו שאבותינו אברהם יצחק ויעקב בקול מכל קול. וחז"ל אומרים על הקול הזה שנמצא אצל כל אחד מהאבות, שהתאים הקדוש ברוך הוא לאבות מעין עולם הבא, בעולם הזה. וגם הם אומרים באותו מקום, שהיצר הרע, שליטת יצר הרע נתלה מאבות. היה להם תענוג של, של, של עולם הבא. והפשט הוא לא כזה, הפשט הוא שכל אחד יש לו המון שפע, המון ברכה בעולם. מה חז"ל אומרים ומה הפסוקים אומרים? אז נעין בזה בקיצור. עשיו אומר, יש לי רב. מה זה יש לי רב? יש לי הרבה. כן, יש לי הרבה. זה, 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 יש לי הרבה. תודעה של אדם שמייצר משהו בעולם, שאוסף, שעובד, שרוכש, עשיו לא מוצא כרשע שגנב את הכל, אלא אדם שעבד, שהשקיע וכו', והוא צבא, הוא אומר, יש לי הרבה, לא צריך יותר. כשהוא אומר, יש לי, אחי, יש לי רב. יהיה לך אשר לך, אומר, יש לי כל כך הרבה, יותר מה שאני צריך. כך, לא צריך. יעקב אבינו אומר משהו אחר לגמרי. הוא אומר, יש לי קול. מה ההבדל בין יש לי קול? נשים לב. הוא לא אומר, יש לי הקול. יש אדם בעולם שיכול להגיד שיש לו הקול? ולהגיד, יש לי קול, פירושו של דבר, מה שיש לי, הוא באמת הקול בשבילי. כלומר, הקול נמצא שם. כן? ברכת הקול, השם ברך את אברהם בקול, הכוונה, שמה שהיה לאברהם, הוא אכן כל מה שראוי שיהיה לאברהם. כן? בדיוק מה שצריך להיות. וכשיעקב אבינו אומר ליצחק, חנן אלוהים, סליחה, לעשו, חנן אלוהים וכי יש לי קול, והוא מפציר בו והוא לוקח, הוא אומר לו, גם אחרי שאני נותן לך, יש לי הקול. באמת לא נגרע. מי שיש לו הרבה, יכול שיהיה לו מעט ויכול שיהיה לו יותר הרבה. מי שיש לו קול, באמת לא חסר לו שום דבר. עכשיו, איך כתוב? קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, יעקב אבינו אומר לפני כן, אשר עשית את עבדך, כי מקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. מה היחס בין המקל לבין שני המחנות? באמת שהיחס הוא שכשיעקב אבינו הלך עם מקל, היה לו הקול, והקול היה מקופל במקל. ואחר כך כשהיו לו שני מחנות, גם היה לו הקול. וזה וזה, זה בדיוק, באמת בדיוק אותו דבר. כי אדם שחי עם מה שיש לו בעולם מול השם, ורואה את מה שיש לו כברכה אלוקית, ויודע שבכל דבר שהוא מקבל יש חיות אלוקית, יש ברכה וכו', אז יש לו הכל. באמת, באמת יש לו הכל, זה לא משנה אם זה מקל או עם שני מחנות, ולכן גם יכול לתת ולא לאבד. ועל כן, אחר כך, כשהם חיים ביחד בארץ, ו... אכן אחר כך, כשהם חיים ביחד בארץ, וגם לעשו יש הרבה וגם ליעקב יש הרבה, למה עשו הולך אל ארץ אחרת כי הרכוש הוריו ויעקב לא הולך? כי ליעקב יש תמיד הכל, הוא לא צריך יותר ממה שיש לו. ועשו יש לו הרבה, הוא רוצה עוד, הוא רוצה עוד. ואם הארץ לא מספיקה כדי שיהיה לו עוד, אז צריך ללכת למקום אחר שבו יהיה לו עוד, נכון? זאת המשמעות של זה, לכן זה מתחייב מה שנאמר קודם. ומה זה קטונתי מכל החסדים מכל האמת? גם קשור לכאן, ונסביר, נסיים בזה. אדם, מובן שאדם אומר, קטונתי מכל החסדים, הוא עומד לפני השם, ואומר, ריבונו של עולם, משפט עליי כל כך הרבה חסד. מה זה חסד? השם נותן לפי מה שהוא רוצה לתת. כשאני עושה חסד, מה פירושו של דבר? שאני נותן לפי מה שאני רוצה לתת. לא מעניין אותי מי מקבל. לא רואה מי מקבל. אני נותן, משפיע שפע. זה חסד. אז אדם אומר, קטונתי מכל החסדים, ריבונו של עולם, משפט עליי כל כך הרבה לפי גודל חסדך, ואני לא ראוי לזה, זה מובן. אבל מה זה קטונתי מכל האמת? מישהו יכול להסביר, מה זה קטונתי מכל האמת? הרי אמת זה מה שמגיע, נכון? קיבלתי את האמת, מה שמגיע לי. אפשר להיות קטן מהאמת? אי אפשר להיות לא קטן מהאמת ולא גדול מהאמת. אמת זה בדיוק מה שמגיע. אז מה זה קטונתי מכל האמת? מה פירושו של דבר? יעקב אבינו אומר, זה דבר מאוד מאוד עמוק. הוא אומר, האמת, אין פירושו של דבר לקבל לפי מה שעשיתי, לפי מה שהשקעתי. לקבל לפי האמת, כשהשם נותן לפי האמת, וגם כשאנחנו נותנים הילדים שלנו, תמידים שלנו, לפי האמת, אנחנו נותנים להם לא לפי מה שהם כבר עשו, אלא לפי מה שאנחנו מאמינים שהם יכולים להיות. זה לא חסד, זה לא סתם שפע כי אני רוצה לתת. אתה יכול להיות ככה וככה, אני נותן לך כך וכך כלים, כך וכך שפע, כך וכך כסף, כך וכך חוכמה, כדי שתצדיק את זה.
יעקב אבינו אומר, חס וחלילה, יכול להיות ריבונו של עולם שלא רק שקטונתי מכל החסדים, אלא שגם האמת שנתת לי, כלומר שהאמנת בי, שתת בי אמון, נתת לי וכו', אולי חיי אני קטן מזה, אולי לא הצדקתי את האמון שנתת בי, את האמת, כן, שאתה מאמין בי. אותו דבר גם בחיים שלנו, כן, שבו הוא נותן לנו שפע. להיות קטן מהחסד, מה לעשות, השם משפיע חסד, אנחנו שמחים בחסד שלו. אבל היראה הגדולה של יעקב, היראה יעקב מאוד והיצר לו, לא רק מהחשש מעשיו, אלא השם הוא קטן מהאמת שהשם השקיע בו, מה שהשם האמין בו, שלא נהיה קטנים מהאמת. והדיוק הזה של, של, של מה שיש לי זה הכל, כאילו שבכאן, כל מה שהשם נותן לי זה שהוא מאמין שמתוך זה, מתוך השפע הזה, גדול או קטן, אני יכול לעשות את הדברים הכי גדולים בעולם. זה חנן אלוהים וכי יש לי כל, שהברכה, השפע שיש לי היא ברכת השם. בעזרת השם שנזכה להיות ראויים גם לחסד שהשם משפיע עלינו, אבל למעלה מכך גם לאמת שאנחנו מקבלים שהשם נותן לנו. שבת שלום. שבת שלום.